היום אני וולדימיר, שעובד בחברה במשך 33 שנים, נשלחים לפנסיה. הנהלת החברה ביקשה מאיתנו לבוא היום לערוך איתנו את האירוח הזה. בואו ניכנס שם לחדר ישיבות. כן, חדר ישיבות, לא? כן. אהוד, בואו נעבור לחדר ישיבות. כן, זה כל עוד. רגע, מי חסר? רגע, מגיעים עוד אנשים, חכו רגע. מי עוד מגיע? מה אכפת לכם? יש עוד 2 דקות. סליחה, אין בעיה, אני רק שאלתי. מקיימים היום את הפגישה הזאת, את האירוע פרידה משני אנשים יקרים שעבדו איתנו. אחד עבד שנות דור, ולדימיר, ולהזכיר כמה שנים, לספור את השנים שעבד, יוסף עבד איתנו קרוב ל10 שנים, נמצא פה הבן של יוסף, שבחר לא ללכת במקצוע שלנו, גם הבן של ולדימיר, גם לא בחר לעבוד במקצוע שלנו, תיזהרו מהילדים של כולכם, גם הילדים של שי אותו דבר. רק אני הצלחתי. או נכשלת. היה להצלחה. אייל? כן, אז קודם כל בואו נתחיל בזה שנאחל שנה טובה לכולם. שיהיה יותר רגוע קצת בשנים הקרובות. שנראה פה בקרוב את החטופים שלנו ואת כל חיילינו שישובו בריאים הביתה בשלום. אמן. ושלכל אחד ואחד מכם בביתו הפרטי יהיה הרבה אושר ורק טוב. ולכם יוסף ולדימיר, אני מאחל עוד אריכות רבה של שנים, שתהנו מהחופש שלכם, מהנכדים, מהמשפחה. אני יודע שהג'נטלמן הזה כבר עכשיו מצא כבר מקום עבודה אצל קבלן בניין, אז הוא הולך לעבוד בביצוע, בפיקוח, לא יכול לנוח הבחור הזה, אבל לא יודע, את יודעת מה, לא יודע, ולוולדימיר אני הצעתי שיכתוב ספר על הידע שיש לו, שהוא לא יישאר פה רק בין האוזניים, אלא להוציא אותו החוצה, ושתהיה לנו שנה טובה, הרבה אושר, ושרק נחגוג בחיים שלנו. אמן. חיים. לפני הרבה שנים. כמה ולדימיר? 34. 32 גשרת. היה עולה חדש. ואיך אומרים, מהר מאוד הבנו שהוא בסדר. אפשר לסמוך עליו. באחת הפעמים נפגשתי איתו על הכביש של חולון בת ים זה היה. נתיבי איילון, חולון בת ים. ישב בתוך הקרוון. באתי לשם, נכון? כן. לפני 30 ומשהו שנים. אמרת שזה אתה מבסוט ואני לא הבנתי מה. אתם רואים, לפחות יש עדות. אני יכול רק להגיד דבר אחד, שאנחנו שמחנו ואהבנו להעסיק את ולדימיר שושוב. הערכנו מאוד אותו בזה שידענו שהוא מקצוען. אני אותך לא כל כך הכרתי. גם יוסף היה מקצוען אמיתי, עדיין מקצוען אמיתי. הוא גם אושיית רשת, כמו שאתם רואים אותו. הבן אדם מסריט, מבשל לגדודים, לא תגידו מבשל, וגם מבשל טוב, יש כאלה שאומרים, ומפריט את עצמו ושחקן כאילו, מפרסם את עצמו ביוטיוב,
ולכל החובבים ולכל אלה שרוצים לראות, אתם תוכלו לפגוש, תכניס את השם שלו, תראו שהוא שיית רשת עם עוקבים, בשם אחר שם, איך אתה קורא? וחבל על הזמן. יוסף כבישים. יוסף כבישים. הכי פשוט, יוסף כבישים. לא, יוסף כבישים. יוסף כבישים. תיכנסו, סרט אחרון שם יש גם סרטים, כל האתרים, איפה אני עבדתי, שם יש סרטים, גם אתר שלנו יש. מההתחלה עד עכשיו. יכול להיות שיהיה צריך להשתמש בזה נגד סולל בונה. יוסף הוא בן אדם חרוץ גם כן בצורה בלתי רגילה, גם הגיע לארץ כעולה חדש, השתלב פה מאוד יפה. באמת שני אנשים מצוינים, איכותיים, רציניים. זה לא כמו אנחנו הצברים יודעים לעגל פינות, חפיפניקים. האנשים האלה עם פינות חדות, שחור או לבן. כן, כל דבר צריך להיות לפי הספר, ואם זה לא לפי הספר, תפרק. ואין חוכמות, זאת אומרת, מה צריך להיות, זה מה שיהיה. ולא רואים את הדברים, הם רואים את הדברים מקילומטרים. זאת אומרת, פה חסר כבל, ושם הגשר לא בסדר, ופה הדריכה לא בסדר, ופה אצלו לא עשו איזה בילוי כמו שצריך, ועובי השכבות לא כמו שצריך. ופה יש גליות, עוד לפני שעשו בדיקת גליות. זאת אומרת, האנשים האלה רואים את הדברים עם העיניים, ובאמת יכולות מרשימות, ומהנדסים באמת מצוינים ברמה מאוד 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 גבוהה. אני אגיד ככה, אני באתי לחברה לפני 20 שנה בחודש, לא ידעתי מה זה כבישים, לא ידעתי מה זה מילוי, לא ידעתי שום דבר, וציפתו אותי לוולדימיר וירדנו לעשות את כביש 6 בדרך. וולדימיר, מה שאכן הזכרתי, וולדימיר לימד אותי ששחור זה שחור ולבן ולבן. אני גם רוצה להגיד לך כמה מילים לכם. בכל זאת אנחנו 5 שנים ביחד, אפילו 5.5 שנים. התחלנו את הביצוע בינואר 21. זה היה בקטע 5, אחר כך קטע 8, פברואר 21. ובעצם לאט לאט גדלנו בכמות האנשים, והנה אנחנו מהיום בשלבים, אני אומר, בשליש האחרון של הפרויקט, מסיימים, מתחילים להתכנס, קטע 8 נגמר, קטע 5 בדרך להיגמר, אם לא היינו בבעיה עם המנהרה, היינו כבר אחרי זה. אז דבר ראשון, הייתם חלק מהצוות שלנו, והייתם, איך אומרים, אין מילה רעה, הייתם 10. גם בהיבט החברתי, גם בהיבט המקצועי, הייתם חלק מהסנרגיה שלנו כקבוצה, ועל זה אני אישית רוצה להגיד תודה על השיתוף פעולה שזכיתי. אתה יוסף כל בוקר היית, אתה יודע, כמו החבר'ה בשטח, הבדואים של השטח, כמה יש אנשים, מה קורה, איפה יוצקים, לא יוצקים, מה הבעיות, ישר ידענו מה קורה. וממך, ולדימיר, אני לוקח את הקטע של הדריכה, שהתחום פחות חזק אצלי. אני יותר איש של מגורים, של בינוי, מה שנקרא, פחות עשיתי תשתיות בחיים, אבל למדתי עולם חדש של גישור, ועשינו פה את הגשר הכי גדול במדינה, שבעצם אפשר היום ללכת מקצה לקצה, הלוך חזור, וכבר שמים את הפסים של הרשת. אז באופן אישי אני רוצה להגיד בשם הצוות של כולנו, תודה שליוויתם אותנו, תמשיכו לעשות חיל, בריאות טובה, כל אחד עם המשפחה שלו. אבל אתם חלק מהחברות שיש בינינו, ונמשיך לשמור על קשר. אישית אני מאחל לכם רק דברים טובים שיקרו. תודה. רק עוד משפט אחד. חיים בביתי אבות. רק עוד משפט אחד. ולדימיר הוא אחד מאלה שנחשבים, אפשר להגיד שבזכותו ובזכות מעורבותו, כחלק מהחברה, חברת אחים מרגולין, אנחנו קוראים לה חברת אחים מרגולין, משפחת מרגולין. אנשים שנשארו פה עשרות שנים בחברה והמשיכו לתת מרצם ומידיעותיהם והמקצועיות שלהם לחברה, להצלחת החברה, לגידול החברה ולכך שבסך הכל החיים בחברה הם חיים עם כולם כמשפחת מרגולין. מרגולין זה השם שלי, אז אני גאה בו. אבל אני חושב שהשותפים
החדשים בחברה, הבעלים של החברה, ממשיכים לנהוג בחברה כחברה משפחתית, עם עובדים שהם המשפחה של החברה. וולדימיר הוא אחד מהם, 34 שנים, אחד זמן. בישיבה האחרונה היה קפה של מונגולית, אתה זוכר? אני אמרתי, מה צריך להיות? אמרתי, לשמור שם של מונגולית. אמרו לי, למה אתה מדבר ככה? אמרתי, אני יודע למה. זה עניין. לשמור אווירה של משפחה, יחסים טובים, אווירה טובה, ולעבוד בכיף. זה ככה. רוני, אתה רוצה משהו להגיד? טוב, שנה טובה. שנה טובה. רגע, אי אפשר בלי שיעקב יגיד משהו. חייב להגיד. היה כיף להכיר אתכם. ולדימיר הכניס את זה לנושא של הקשרים. באתי לפה, אמרתי שיעור מיעקב, זה שתדבר עם ולדימיר. הסביר לי מה זה בריחות, מה זה דיוס, איפה להיזהר. היה כמה פגישות בהתחלה שבאמת, מבחינה מקצועית, הלוואי עלינו, חבל שלא נפגשנו עם אנשים כמוך עוד לפני הסיפור הזה. אני גמרתי ב-82, אני אומר, המדינה נראית אחרת אחרי שאתם הגעתם מברית המועצות. כל אחד מהמקום שלו, המקצועיות, הרמה הגבוהה שאתם עושים, האישיות שלכם, המטען שבאתם. יוסף, לגבי האוכל, אני נהניתי שעשית את זה, אולי תעשה את זה קודם, היה מדהים, עשינו לו אירוע שם בשטח, איך זה נקרא? איך זה? אושפלו. פשוט, אבל זה היה ברמה של גדוד. רמה של, תשמעו חבר'ה, זה היה מדהים, הוא עמד ובישל את זה. תשמע, אני מאחל לכם רק בריאות, וכיף היה להכיר אתכם, באמת. לחייכם. צריך לגמור את זה. כן. עם ברכה מהנהלת החברה. זה עבורך יפה. תודה רבה לך. על השירות שלך ומה שתרמת לנו לחברה. המון תודה. לך ולדימיר. תודה רבה גם לך. תודה. רק נחת. שנה טובה. שנה טובה. איפה ארגון בכלל? יש חתך של רכבת עם קורות. שמן.